קורא פרק ק"ל בתהילים למען שחרורו הקרוב של גלעד שליט. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני. אדוני שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אם עוונות תשמור יה אדוני מי יעמוד. כי עמך סליחה למען תברא. קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני משמרים לבוקר, שמרים לבוקר. יאכל ישראל אדוני, כי אם אדוני החסד, וירבה עמו פדות. הוא יבדה את ישראל מכל עוונותיו. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור את החייל החטוף גלעד בן אביב השליט. יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים שזכות קריאת התהילים ברבים שקראנו אתה יחדיו תעמוד לו לחזקו בגופו ובנפשו ולהחלימו ולרפותו ולהוציאו במהרה מכלא שביו לחירות עולם מבלי שעם ישראל יאולץ לשלם מחיר יקר ומסוכן ויזכה לאורך ימים ושנות חיים ברוב עוז ושלום ויקוים בו הפסוק הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך ובכלל הברכה ישמור השם ויגן ויציל את כל חיילי ישראל בכל מקום שהם ובזכות אבות תושיע בנים, אשתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן.